אני מאוד שמחה להזמין לבמה מתנדבת מיוחדת שלנו, כל המתנדבים מיוחדים כמובן, וכל אחד תורם כפי יכולתו, אבל אני רוצה להזמין לבמה את צחה וקנין, שמתנדבת באופן מיוחד, כיוון שהיא עושה הרבה מאוד פעולות שונות בפרויקט. היא גם מקלידה, והיא גם מגיעה, והיא גם סורקת, וגם עושה חיפושים ביבליוגרפיים, ובעצם עוזרת לנו בכל דבר שאנחנו רק צריכים ומבקשים. אני פשוט אתן לה להמשיך מכאן. עניינים טכניים שכאלה. מקווה שזה יהיה בסדר. בבקשה. ערב טוב לכולם. כשאני אמרה חיפושים ביבליוגרפיים, אז זה מה שאני רוצה לספר לכם, ואולי תעזרו לנו בזה. לפני מספר שבועות, במקרה הושטתי יד בארון ארכיון, אל ספר שמתפרק ומתפורר, הוא הסתתר לו בפינה, בספרייה העירונית, לשם אני קשורה. דפים צהובים מאוד, מתפוררים מאוד, רישומים נפלאים, יש אותיות שניתן לקרוא, יש שפחות, אבל הכתב כל כך ברור, השפה מדהימה ביופייה, והחלטתי לשאול את הילה מה דעתה על הספר. הילה אמרה, קודם כל נסרוק לפני שיתפרק הכל. זה היה חלק שלישי, סרקתי את החלק השלישי. הספר הוא אגדות יוון מאת א' מיטרופוליטנסקי. מישהו שמע על השם הזה? חבל. הוצאת גיטלין, ורשה, 1921. מי הוא מיטרופוליטנסקי ומי זה א'? טוב, פה צריך היה להתחיל לעשות עבודת בילוש, והייתי בטוחה שחיפוש פשוט באינטרנט יעלה את שמו לצג המחשב. טוב, חשבתי. גם באנציקלופדיה העברית שכחו עליו, מה עושים? נכנסתי לבית הספרים הלאומי, ומסתבר שאלף זה אליעזר. יופי, כבר צעד ראשון יש לי, אליעזר מיטרופוליטנסקי. אחרי זה התברר שהוא עורך וגם מתרגם של ספרי גיאוגרפיה, היסטוריה, מתמטיקה, אגדות, בין השנים 1920-1935. עוד צעד אחד. להפתעתי הספר אגדות הבלקן פורסם בהוצאת ישראל בשנת 1949. יופי, חשבתי לעצמי, זה חצי צעד שלישי. אך התאכזבתי כשראיתי שזו מהדורה נוספת של הספר שראה אור לראשונה ב-1921. נסוגותי חצי צעד אחורה. מה עושים? אם הבן אדם פרסם עד שנת 1935, אולי הוא נספה בשואה? נכנסתי לאתר יד ושם, מצאתי את משפחת מיטרופוליטנסקי, זיכרונה לברכה, אך שמו אינו ביניהם. יופי, הוא ניצל, שמחתי. נכנסתי לאתר בארצות הברית, בו מוזכרות המשפחות היהודיות באירופה. גם שם אינו קיים. מה הלאה? ממש תעלומה, האיש לא היה. החלטתי שאם שמו מופיע על ספרים שונים, משמע היה קיים, וחייבים למצוא פרטים בסיסיים עליו, מתי נולד, מתי נפטר. בעקשנות הלכתי בדרכי התעלומה, וסתם במקרה מצאתי משפחה בשם זה באפולה. שוב חצי פסיעה שלישית. איך שמחתי, אבל לא התקשרתי, כי מי אני ומה אני, אני פתאום אתקשר למשפחה תמימה, ואז קיבלתי אישור מעילה ליצור קשר בשם הפרויקט. אכן, השגתי אותם. הם כל כך שמחו, לו שמעתם את השמחה שלהם בטלפון, ואני איתם כמובן.
אולי סוף כל סוף נמצאו בני משפחה שלהם. הם חיפשו שנים נפש חיה ממשפחתם, והם ידעו שהשם מאוד נדיר. ניסינו יחד להצליב נתונים שלא הצטלבו. הם התאכזבו וגם אני, ושוב חצי צעד אחורה. הבטחתי להם שאם אמצא פרטים הודיע להם, לפחות לתת להם תקווה. אז אולי מישהו מכם, אם ישמע עליו או אם שמע עליו, נעשה לו חסד ונרים אותו על האתר. תודה רבה.